בבסרה דף קוף למד ג', אנחנו מתחילים שורה שביעית מלמעלה, עומר אבונה. שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחר, והוא לא כתב ברור אם זה ירושה או שזה מתנה. רואים, אם ראוי ליורשו נוטלן משום ירושה, אם האדם הזה הוא בן שלו או בת כשאין בנים וכולי, הוא ראוי כרגע לרשת, אז זה בגדר של ירושה, ואם לאו נוטלן משום מתנה. לכאורה, מה יצא כאן מרב הונה? איך הוא נוטלן משום ירושה? כי כנראה רב הונה סבור כמו רבי יוחנן בן ברויקו. אמר לו רב נחמן, גן וגנו ולמה לכו? למה אתה צריך להתחבות ולהגיד את זה בצורה נעלמת? היא סבירה לך כרבי יוחנן בן ברויקו? אימא, הלכה כרבי יוחנן בן ברויקו. כי הרי דהושמעת תיר כרבי יוחנן בן ברויקו הוא דאז לה. דילמה, אולי בעצם אתה רוצה לומר לנו חידוש אחר. נכון שאתה סובר כמו רבי יוחנן בן ברויקו, אבל לא זה המסר שרצית לומר. רצית לומר מסר אחר. מה רצית לומר? דילמה, כי הקה אמרת. דהו דהה וקושחי. היה אדם אחד שהלך למות. ואמרו לה, נכסה למען, דילמה לפלניה, למי ילכו הנכסים שלך? אולי לפלוני? ואמר לו, אלא למען? וכי יש מישהו אחר? זאת אומרת, בוודאי שזה ילך אליו. ואמרת לנו, לא, אתה בעצמך אמרת לנו על זה שתלוי. אם ראוי ליורשו, נוטלן משום ירושה. ואם לאו, נוטלן משום מתנה. ויש בזה נפקימינה, ועוד מעט נראה מה נפקימינה. אז בעצם כיוון שהמסר שלך היה לומר את הנפקימינה בין מתנה לירושה. אז זה מה שאתה רוצה לומר. ומה שאמרת, שכיב מרע שכתב, זה לאו דווקא כתב, זהו הדין אמר. ולכן לא אמרת הלכה כרבי יוחנן בן ברויקו, אפילו שעל זה אתה מתבסס. אמר להי נוכנה מקוימין. טוב, אז מתחילה הגמרא לברר, בואו ננסה להבין למה היא נכנסה. מה נפקימין אם יקבל את זה כמתנה או כירושה? סבר עבר לברה בקמי דרוב אלה מימר. אם ראוי ליורשו, אז יהיה כמו ירושה, אלמנתו ניזונת מנכסיו, אלמנה מקבלת מזונות מהנכסים של היורשים. אבל ואם לאו, אלא זה מתנה, אדם שנוטל מתנה מחיים, אז זה כבר, האלמנה לא ניזונת מזה. אין אלמנתו ניזונת מנכסיו, כי יש לנו כלל שהאלמנה, האישה והבנות, לא ניזונות מנכסים משועבדים. כמה שזה דבר לא קצוב ולא מוגדר. אמר לו רובה, מיגרא גורו, והוא מקשה ככה. השתו בירושה דאורייתא. אמרת אלמנתו ניזונת מנכסיו. כשהבן מקבל את הנכסים בירושה, התורה אמרה שהוא יורש. אף על פי כן אתה אומר, לא, הוא צריך לתת מזונות לאמא, לאישה, לבנות. במתנה דרבנן לא כל שכן, שכיב מרע שנוטל את כל נכסיו מתנה. איך זה חל? זה חל רק מדרבנן. הרי מדאורייתא צריך קניין. הוא גם לא נתן מחיים. כל הרעיון של דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים דמו, זה דין דרבנן. זה יותר חלש. אז לא כל שכן שהם יצטרכו, המקבלים האלה, לתת מזונות לאלמנה והבנות? אלא אמר רובד. מה הנפקימינה בדברי רבונה? מה הנפקימינה אם האיש הזה מקבל את הנכסים כמתנה או כירושה? כדי שהלך רב אחרי בר רב עיביה לדברי רב יוחנן בן ברוקה. נכסי לך ואחריך לפלוני. אם האיש הזה הראשון היה ראוי, אם היה ראשון ראוי ליורשו, אין לשני במקום ראשון כלום. למה? שאין זה לשון מתנה, אלא לשון ירושה. וירושה אין לה הפסק. אדם שאומר נכסה אליך, והוא לא אומר ברור אם זה מתנה או ירושה. אם האיש הזה ראוי ליורשו, אני אומר שהראשון קיבל את זה כירושה. ומה התורה אמרה בירושה? יורש שקיבל חפץ. זה שלא לעולם, אין לזה הפסק. אי אפשר להגיד אחריך לפלוני. אמר לו רובה לרב נחמן והוא אפסקו. הרי בסופו של דבר כשהוא נתן את זה בירושה, הוא אמר שזה יהיה מוגבל עד שהמקבל ימות. אז כאילו הוא עשה את זה על מנת. עונה לו רב נחמן, אתה צודק, הוא סבר, יש לה הפסק. אבל מה לעשות, רחמון אמר, אין לה הפסק. נכון שהוא עשה תנאי, אבל הוא מתנה על מה שכתוב בתורה.
כל מי שעושה פעולה ועושה תנאי נגד התורה, אני אומר שהמעשה מעשה והתנאי בטל. כך גם פה הראשון ירש וזה שלא לגמרי, והתנאי שאחריו יבוא למישהו אחר בטל. אבל אם זה בתורת מתנה, אדם יכול לתת מתנה בצורה מוגבלת, וממילא אחריו יהיה למישהו אחר. ההודה אמר לי לחברי, נכסה אליך ואחריך לפלוני. והסיפור שם היה, וראשון היה איש כזה שראוי ליורשו אבי. שחיב ראשון, אחרי שהראשון נפטר, את השני כותבה, סבר אבי נשכמי דרוב אלה מהמר שני נמשקי. אמר לו דייני דחצצת, אורך דיינה. דיינים שחצצת. מה זה חצצת? שלא יודעים לדון, אז הם עושים פשרה, אומרים חצי חצי. מה פתאום? לאו היינו זה שלח אבחי ברב יביה. שלפי, שאפילו לפי רבי יוחנן בן ברוקה, הראשון שראוי ליורשו, זה נשאר אצלו. ירושה אין לה הפסק. יחסי. אז רבי לי שיתבייש, אולי עכשיו רובי חושב שכל הדינים שהוא פוסק, הוא פוסק שלא כדין. אז רובי רצה לנחם אותו. קורי עלי, אני השם בעיתך ישנה. עכשיו להפך, אני לומד מפה שכל הפסקים שאתה פוסק, זה על פי ההלכה. כי הראיה שגם פה שכבר באת לטעות, היה לך סייעת עוד ישמעיה, שאני הגעתי להציל אותך. אומרת המשנה, הכותב נכסיו לאחרים, והניח את בניו. לא נתן להם. מה שעשה עשוי, אלא שאין רוח חכמים נוחה ממנו. זה עיקר החידוש פה. שחכמים לא אוהבים את זה. השבם אומר, אין לחכמים נחת רוח ממעשה, ולחרון אף גורם להם. שכועסין עליו דקועקר נחלה דאורייט. שמעון מגמליאל אומר, אם לא היו בניו נוהגים כשורה, זכור לטוב. שאת הגמרא היא באה לו מפליגר הבנן על הידר השבק, הם גם מסכימים איתו, או שהם חולקים עליו, אומרים, אפילו שיש לו בן לא הגון, אל תזיז את הירושה, כי אולי הנכד יהיה הגון. מפליגר הבנן על הידר הבשים מגמליאל לו לאותו שווה. ליוסף בן יועזר היה לו בן שלא היה נוהג כשורה. הבלי עיליטה דדינרה. היה לו כלי כזה עם הרבה דינרים. זה היה מידה מסוימת. קום אקדשו. הלך יוסף בן יועזר, הקדיש את זה כדי שהבן שלו לא יקבל את זה. הלך הבן הזה, אזיל נסיב בת גדיל כלילה דיאנה המלכה. את הבן של זה שעושה עטרות לינאי המלך, זה שעושה לו את הכתר. אולידה דיוויטו. אשתו ילדה. זווין לביניתה. לכבוד אשתו שילדה לצורכה, הוא הלך קנה לדג. קרא את הדג, אשכח בה מרגליתה. מצא בפנים מרגלית. אמרה לו אשתו שהיא הייתה כבר מומחית. לא תמתיה למלכה. אל תביא את זה, אל תציע את זה למחירה לבית המלך. למה? דשקלו למילוח בדום מקלילה. הם יוציאו אותך בזול, יתנו לך כמה גרושים. זיל, עמתי אלה בי גזבורת. תביא את זה לגזברים, תציע להם לקנות, הם ישלמו לך מחיר מלא. אבל היא מזהירה אותו. ולא תשעי מעט. כאשר אתה תבוא להקדש, לגזברים, אל תגיד להם כמה אתה רוצה. כיוון שאם באמת זה שווה יותר, לא תוכל אחר כך לתבוע יותר. אתה תיאלץ לתת את המחיר הנמוך שאמרת. למה דאמירתו לגבוה כמסירתו לעדיות? אלא מה תעשה? אלא לשיימו או אינו, שהם יעשו את השומה. הם ישומו. ואז לפי זה תסכים. עם תהיה. אז באמת כך הוא עשה. הוא הביא אליהם את המרגלית. שמוע בתליסר עליתה דדינר. אמרו שזה שווה 13 עליות הכלי הזה של דינרים. אמרו לי, אז אמרו לגזברים, אתה רוצה שנקנה את זה ב-13? תדע לך. שבע איקה, יש פה בקופה שבע עליות של דינרים. שיט לקה. חסר לנו שש מתוך ה-13. אמר לו, שבע, הבו לי, שיט הרן מוקדשות לשמיים. למה באמת הגזבר צריך מרגליות? אז אומר הרשב"ם, שלמרות שההורים ותומים בטלו, אבל החושן והאפוד לא בטלו. עמדו וכתבו. יוסף בן יועזר הכניס אחת, עלייה אחת, אבל בנו הכניס שש. זאת אומרת, האיקה עלי אמרה הזה, דורשים את זה לשבח, כפי שעוד מעט נראה. ואיקה דאמרה, יש כאלה שאומרים שכתבו שם ההפך. יוסף בן יועזר הכניס אחת, ובנו הוציא שבע. שזה לשון גנאי. מתחילה הגמרא להסביר מי דקו אמרה הכניס, בכלל זה שפיר עבר. זאת אומרת, בזכות זה שיוסף בן יועזר עשה מצווה, והקדיש עלייה אחת,
בזכות זה הבן שלו זכה לחזור בתשובה ולהקדיש שש. אז רואים שהוא עשה טוב. עונה גמרא אדרבה, מאי כדאמרי תראה. מלכאורה אמרי הוציא מכלל דלאו שפיר אבל. לא רק בגלל שיוסף בן יועזר הסית את הירושה מבנו, מה קרה בסוף לבן הזה? הוא הוציא שבע על להיות מהקדש. למה? אתה רואה, הגזברים אומרים לך שיש שבע. מה אתה אומר, תתנו לי שבע? תשאיר לי בהקדש איזה שתיים או אחת לפחות. אלא מאול, איקה למי שמע מינו. טוב, מה יהווה על אותו שמע? ואומר לשמוע לרבי יהודה שיננה, לא תהווה בעיבור יחסנתה. אל תהיה במקום שמעבירים ירושה. ואפילו מברו בישר לברו טוב. אפילו שמעבירים מבן גרוע לבן טוב. וכל שכן מברו לברטו. עד כאן דף קוף למד ג'.